כן. היום נעסוק בכמה הלכות חשובות שאומנם הן לא ממש, בחלקם לא ממש ממונות, אבל הן נמצאים בחושן המשפט. והן הלכות חשובות ויסודיות מאוד. והוא העניין של הונאת דברים. אנשים עושים התרת נדרים, חושבים שיכולים להגיד מה שהם רוצים. אבל לא די בעניין של העניין של נדרים, כמו שכבר בסתם פה הרבנים העריכו ודיברו בעניין של התרת נדרים, מה המעלה, מה העניין, אלא גם עצם ההתנהלות של האדם עם רעהו צריך לדאוג שזה יהיה בצורה כזו שלא יגרום לו צער. אז כמו שאנחנו יודעים, יש העניין של הונאת ממון. הונאת ממון מתחלק לשלושה חלקים, עד שטות, שטות ויותר משטות. עד שטות קנה ולא מחזיר הונאה. שטות קנה ומחזיר הונאה, יותר משטות בטל מקח. הונאת דברים, כמו שאומר, יפה מאוד, יותר חמור מהונאת ממון. אז נקרא את לשונו של מרן השולחן ערוך. אומר מרן השולחן ערוך בסימן רש חפרת בחושן משפט, כשם שהונאה במקח וממכר, כך הונאה בדברים. כמו שיש הונאה במקח וממכר, כך גם כן יש הונאה בדברים. וגדולה הונאת דברים מהונאת ממון. למה? שזה ניתן להישבון, וזה לא ניתן להישבון. זה בגופו, וזה בממונו. והצועק על הונאת דברים, נענה מיד שמרחם. אנחנו רואים שיש חומרה של הונאת דברים יותר מאשר על הונאת ממון. למה? דבר הראשון אומר השולחן ערוך, הונאת ממון ניתן להישבון. מכרתי לך דבר פי כמה וכמה מהמחיר, מחר חזרתי בתשובה, אני מחזיר לך את מה שלקחתי ממך שלא כדין. אבל הונאת דברים, אם חלילה וחס ציירתי יהודי בדברים, גרמתי לו להצטער, על הדבר הזה אי אפשר להשיב. כן? אי אפשר להשיב. וכיוון שכן, זה חמור יותר. זה דבר ראשון. דבר שני, אומר השולחן ערוך, זה בגופו וזה בממונו. ידוע שצער הגוף לא ניתן למחילה. זאת אומרת, מצינו בשולחן ערוך אבן העזר, אדם שמקדש אישה, ואומר לה על מנת שאין לך עלייך שאר, כסות והעונה, קיים עליו, שכל תנאי שבממון, תנאו קיים. אבל מה שקשור לצער הגוף, שזה העניין של עונה, לא ניתן למחילה. כיוצא בדבר ראינו גם כן, אדם שאמר לחברו שיקה אותו, נותן לו רשות להקות אותו, ואחרי זה הוא חזר בו, יכול לחזור בו. למה? יכול להגיד לו, חשבתי שיכלתי לעמוד בזה, אבל לא יכול לעמוד בצער הזה. זאת אומרת, צער הגוף הוא חמור יותר. למה? הוא ישיר. צער פיזי ישיר, שאדם מרגיש את זה על עצמו, חמור יותר. לכן הונאת דברים חמורה יותר מהונאת ממון. עד כדי כך שהשולחן ערוך מסיים, וכל זה גמרות מפורשות, שהצועק על הונאת דברים, זאת אומרת, בן אדם אומר לקדוש ברוך הוא, תראה, פלוני ככה צייר אותי, אמר לי ככה ליד כולם וכו', או אפילו לא ליד כולם. אמר לו איזו מילה דוקרת ככה בתוך הלב, בינו לבינו אפילו. צייר אותו כזה צער, והוא הלך, דיבר עם השם וכזה, ככה עשה לי פלוני, השם ישמור ויציל, אומר השולחן ערוך, נענה מיד. אומר עצמה על המקום, ומזה אמרו, כל השערים ננעלו, אה? אסור למסור דין, אמרנו. נכון, אסור למסור דין. אבל הוא אומר, הוא בוכה, הוא אומר, בוא שעולם, תראה, פלוני מצייר אותי. לא, לא מסר דין לשמיים. אבל הוא בוכה כביכול, כואב לו. כשצועק, כשכואב צועקים. פשוט, פשוט,
למזור דין אסור, אבל לצעוק... לא, חס ושלום, הוא לא ממש לדגמול לו, אבל הוא עצם זה שהוא מצטער והוא צועק על כך, הוא אומר, תראה איזה צער, אם זה מסתובב לי וזה, לא שחס שלום הוא מוסר דין, הוא הערה נכונה, אסור למסור דין. נכון, זה מסירת דין, יפה. אז כל הדברים האלה זה חמור ביותר. השורה, המעשמה מסר... כן. הונאה זה צער. הונאה בדברים זה לצערו בדברים. כן. הונאה לא. הונאה, אתה מצער אותי בדברים שאתה אומר. אבל אתה צודק שזה מתחלק לכמה חלקים, תכף נראה בהלכה הבאה שנדבר בה, זה מתחלק לכמה סוגים. יש סוג של צער ישיר, מילים קשות, מילים פוגעות, ויש צער עקיף, שמכוח הדברים שהוא דיבר איתו הוא גרם לו צער. תכף נראה את הדוגמאות. לא, כי זה הגדרה רחבה, כמו שנראה בהמשך, זה הגדרה רחבה, זה לא בדיוק רק כשהוא מצער אותו בדברים. יש דברים שהוא הוציא אותו כלום כרגע, אבל אחר כך גרם לו כל מיני צער אחר. הוא לא צער ישיר, אלא צער עקיף. אז ההגדרה, תכף נראה שזו הגדרה שכוללת כמה דברים. בכל אופן, מסיים אסמה, ספר עם יראת עיניים כאן על המקום, ומזה אמרו, כל השערים ננעלו חוץ משערי הונאה. איפה אנחנו מכירים את הלשון הזאת? כל השערים ננעלו חוץ משערי דמעה. יפה מאוד. זה קשור אחד לשני או לא? קשור מאוד. למה אדם שמצטער, מה קורה לו? עולה עוד מאוד בעיניים. לפעמים אדם יכול להגיד איזה מילה דוקרת לחבר רחמנא ליצלן. הוא הולך, יש לו את הדמעות, עומדים לו דמעות בעיניים. הוא לא יבכה, הוא כולו לא ילד קטן, אבל עומדים לו דמעות בעיניים. ככה צייר אותו, ככה עשה לו. בפרט אם זה היה ליד אחרים, אז בכלל יש לו דין של רוצח. כמובן בחז"ל, כל המלבין בני חברו ברבים, אין לו חלק לעולם הבא. למה? דאזיל חיברה ואת אסומקה. ממש כמו רוצח, רחמנא ליצלן. אז אם ככה, זה ודאי שזה חמור הרבה יותר. אבל גם אם זה לא היה ליד אחרים, בינו לבינו, עכשיו אצלו במשרד ואמר לו דברים, יכול להגיד את אותם דברים. אדם לא צריך להסתיר את מה שיש בליבו, הפוך עד רבה. כתוב בראשונים, שאדם שלא מדבר עם חברו שלושה ימים בעבור איזה שנאה או איזה עניין שהיה בינו לבינו, עובר משום לא תשנא את אחיך בלבביך. זאת אומרת, מה שנקרא, אז זה אסור. אם הוא לא רוצה לדבר מחמת שנאה, זה אסור. אם השני לא רוצה, אז מה אני יכול לעשות? אני לא יכול לכפות אותו. אני מצד עצמי צריך לעשות מה שאני יכול, לגרום שמצב של אהבה ורעות. אלא מאי? אנחנו בני אדם. יש מצבים של אי-הבנה או אי-נעימות. נכון, זה יותר חמור. זה הבעיה שלא צריך לך בלבביך, שהוא שומר את זה בליבו. על זה נאמר, לא יחלו אחיו דברו לשלום ויראו אותו מרחוק. למה ראו אותו מרחוק? כי לא יכלו דברו לשלום. אנחנו בתור יהודים, כל יהודי באשר הוא, הווה מקדים בשלום כל אדם, ואפילו בשלום גוי בשוק, היה רבי יוחנן מקדים. כל שכן, אנחנו בתור יהודים, שחשוב, מה זה חשוב? רצון השם יתברך, אנחנו אומרים כל בוקר בתפילה, הרי אני מקבל על עצמי מצוות עשה של ואהבת לרעך כמוך. אתה לא אומר את זה. למה אתה לא אומר את זה? חס ושלום. יפה, שואל שאלה יפה. כבר עובדת בשיעורים, הוא כבר הזכיר את זה הרבה. בזמנו הוא אמר, אני אוהב את יוסי שריד כי נפשי הוא מודי. איך אני משקר? אני משנה התפילה עומד לשקר? הסביר הרב, הסבר יפה. הסבר יפה, הסביר הרב. אומר הרב, יש אדם הולך ברחוב, כן? פתאום מגיע לו איזה אחד, בא לתת לו איזה סתירה. מה הוא עושה? מגן על הראש שלו. מה, לא אכפת לך מהידיים שלך? תחטוף מכה ביד, לא אכפת לך? אכפת לי, הוא לא אוהב את היד שלו, אוהב את היד שלו, אבל לא כמו הראש. תן לו איזה בוקס לעין, הוא לא יכול לראות, יהפוך אותו עיוור, זה יותר חמור. ביד, מקסימום ישבר היד, נשים גבס כמה שבועות לעבור, לא נעים, לא נחמד, אבל פחות מסוכן. אומר הרב אותו דבר גם כן ככה, הרי אני אוהב כל אחד מבני ישראל כנפשי ומודי. את הרבנים, את החכמים, את הצדיקים, את עבדי השם, אני אוהב כמו הראש שלי, כמו העיניים שלי. עיני העדה, תמידי חכמים נקראים בעיני העדה. אבל יש כאלה שאני אוהב אותם כמו הזרת של הרגל שלי. זה גם כלב שיהיו מודי, זה גם חלק מהגוף שלי, אבל זה כמו הזרת של הרגל שלי. נמצא שהוא לא משקר. ודאי יש דרגות באהבה, אין ספק. יש את הקרובים אליו, יש את האנשים שהוא חפץ בקרבתם, ויש את האנשים שהוא חולק עליהם מכל וכל, מכל ההנהגה שלהם. אבל זה לא מצדיק שנאה. מה מתכוון? אה? מתכוון על משהו?
מי? שהוא אומר את זה, הנוסח הזה? צריך חבש לאהוב כל יהודי. לרצות יש לאהוב כל יהודי. האמת אבל, האמת שזה לא פשוט. חכם בן ציון הבא שאול עליו השלום, זכר צדיק ולברכה, הוא היה ידוע שברכותיו מתקיימות. היו אמרו עליו שהוא הרב שמרפא את המחלות הכי קשות, רחמנא ליצלן. אז פעם היה איזה יהודי בשם אמירה כמדומני, שמכיר שם בשכונה שם בבוכרים, יצא מהשיעור, אחרי השיעור שהרב יוצא, כולם מתנפלים על הרב. הרב, ברכה לפלוני, זיווג הגון לפלוני, זרע של קיימה לפלוני, ישועה לפלוני, דירה לפלוני. והרב אומר ומברך וחותך, ואנשים יודעים שהרב אמר נגמר, ככה קורה. הלך הצדיק הזה לרב, אמר לו הרב, כמה אני רוצה ככה לברך ולהתקיים? אז הרב חכם בן ציון הסתכל עליו ככה, אמר לו, מה אתה חושב, זה בא ככה? 40 שנה אני עובד על אהבת ישראל. זאת אומרת, לאהוב כל יהודי זה לא להגיד וזהו. זה עבודה קשה, זה לא פשוט. אבל צריך לשאוף לשם. אם אתה שואף על אהבת ישראל, אז מלא, לא לך קשה לא לסנוא. לפחות לא לסנוא, אתה תוכל להתגבר. אבל להגיע בדרגות ואהבה זה לאט לאט. ולכן אמר הרב, שהוא היה מברך מישהו איזה עניין, הוא היה לוקח על עצמו את האיסורים שאותו אחד היה צריך לקבל. מאיפה זה נובע? מאהבת ישראל. למה שהוא יסבול בשביל השני? רק בגלל שהוא אוהב אותו. כיוצא בדבר מסופר על בבא סאלי, פעם כאן ראיתי מספרים, רבי ישראל אבוחצירא, הזכותו יגן עלינו, הוא היה גם כן איזה מעשה שבא אליו איזה אחד, עם פצעים ברגליים, באופן שלא יכול ללכת. רבי ישראל אבוחצירא גזר עליו, שהכל יסתדר ויהיה רפואה שלמה. אחרי כמה שעות, רואים את הרב יושב עם הרגל למעלה במיטה, לא יכול לזוז. למה? הרב לקח את מה שיש ליהודי הזה על עצמו, והוא חוליינו נשא. זה הצדיקים, שהם אוהבים את ישראל בכל ליבם ובנפשם, כמו משה רבנו, שהוא אומר בעצמו, שהקדוש ברוך הוא אומר לו, הרף ממני ואכלה אותם כרגע, מה אומר הקדוש ברוך הוא? מה אומר משה רבנו? מכן עיניו, עם עין מכן עיניו מספרך אשר כתבת. למה? זה הצדיקים. לוקחים על עצמם את עם ישראל כאשר יישא האומן את היונק. בכל אופן, נחזור לעניין, אדם צריך לאהוב כל יהודי. והעניין של ההונאה הוא חמור ביותר, כמו שאמרנו עכשיו בשם חז"ל, שכל השערים ננעלו חוץ משערי הונאה, שזה מקביל לכל השערים ננעלו חוץ משערי דמעה. למה? כיוון שאדם שמצטער, עומדים לו דמעות בעיניים. ולכן, זה מה שנקרא להנחתה לסעיף הבא בשולחן ערוך. בסעיף ג' אומר מרן, צריך להיזהר בהונאת אשתו לפי שדמעתה מצויה. זאת אומרת, הקשר הישיר שיש להונאה עם דמעות הוא קשר אינטגרלי. כך רואים בדברים כאן. ולכן, כיוון שהאישה דמעתה מצויה, ממילא שם זה יותר מסוכר. למה? אמרת עליה איזה מילה לא במקום, ואז זה מתרגם ישר לדמעות, ורחמנא ליצלן זה יכול להיות מסוכר. אני אשאל לך עוד שאלה. אם מותר לה? רגע, לא, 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 לא אמרנו שמותר לאחרים להונות אותה איש, לא אומרים. רק אנחנו אומרים שאצל האישה זה יותר חמור. למה? כי דמעתה מצויה. השאלה היא, ולבת שלו, לא דמעתה מצויה? יש לו בת. אחותו. יפה. לבת תגיד זה לחנך אותו. ואחותו מה? תגיד גם לאחותו, היא זהה בהונאת אחותו, כיוון שנשים, שמה כותב על המקום, מה הסיבה שאישה יהיה צריך להיזהר עליה מאוד? כיוון שיש לה טבע רך, ודמעתה מצויה. מה, כל אנשים יש להם טבע רך, למה רק אשתו? אז תירוץ ראשון, אין לו עסק עם אנשים, יש לו עסק עם אשתו, תירוץ ראשון. תירוץ שני, ונראה יותר אמיתי, למה? כיוון שיש לו גם כן אחות, ויש לו, הוא חי בתוך בני אדם. אז למה רק אשתו? נקודה היא כיוון שאשתו תלויה בו. כל עיניה של אשתו, כמו שהסטייפלר כותב במכתב, שהעיניים של האישה נשואות לבעלה. שיוהב אותה ויתייחס אליה. ממילא, שכשהוא לא מתייחס כמו שצריך, השם רחם עלינו שנזכה להצליח לעמוד בזה, כן? אז דמעתה מצויה. לכן זה יותר דמעתה מצויה מאשר סתם אישה. לכן עד כדי כך, יש מחלוקת בין הפוסקים לגבי החיוב שבועה בכתובה. ידוע שאנחנו מתחייבים בכתובה את כל תנאי כתובה שחז"ל קבעו לנו בנישואים. ויש מנהגים שנהגו, ככה אנחנו נוהגים, ככה רוב הספרדים בארץ הקודש נוהגים, שנשבעים שבועה חמורה בכתובה, ויש הרבה שנוהגים שלא נשבע.
אחלה על הרמזוז, וככה כמה מקהילות המרוקאים, ועוד כמה מקהילות ישראל, שלא נשמעים בכתובה. כמה רוב האשכנזים ככה. מה את אחת הטענות המרכזיות שם? כתוב שם בכתובה, ואנה אוקיר. מה זה אוקיר? אכבד. ויום אחד, תעצבנת עליה, אמרת לה איזה מילה לא במקום, לכי לאימא שלך, או משהו ככה, בכל העצבים, אז לא חיבדת אותה. עברת על שבועה חמורה, חמלה לצלן! אז לכן אומרים אותם הפוסקים, למה להסתבך עם שבועה חמורה? אל תשמע בכתובה וזהו. נו, האשכנזים, הרמזוז, לא נשבעים בכתובה. אנחנו סלועדים להגיד לי שבא בכתובה, הרב עובד היה מאוד מזהו, מה התירוץ? איך? יפה. אז אומר הרב, השבועה החמורה בעיקר על זה שלא ניסה אישה על אשתו. זה עיקר השבועה החמורה. יש עוד פרטים בכתובה, הנאוקיר ואפלח והזול והחלקל והפרנס יתיחי וכו'. כל זה, זה נכון, אבל זה לא חלק, לא על זה מדובר השבועה. וכיוון שכן אין לחוש. זה מה שהם תרצים את העניין הזה. אבל בכל אופן, לענייננו מה אנחנו רואים מכאן, כמה חמור העניין הזה, שאני אומר את זה לעצמי, כן, שחס שלום לא יעלה יתביע בשמיים, חס שלום, שנזכה כל אחד לתקן את עצמו, כמה חמור היה זה שכבוד אשתו. ולכן, כמו שאמרו, זה פסק מרן, זה לא איזה ספר מוסר, אנחנו קוראים עכשיו שולחן ערוך חושי משפט, זה שולחן ערוך זה הלכות. צריך להיזהר ביותר בהונאת הגר, ואחרי זה אומר מרן, צריך להיזהר בהונאת אשתו לפי שדמעתה מצויה. עכשיו בוא ניכנס לפרטים של הונאת דברים. יש כאן, מה שהוא שאל מקודם, על ההגדרה של הונאת דברים, מהפרטים נלמד את ההגדרה, מה זה הונאה. אז יש לנו סעיף ד' והוא נחלק אותו לארבעה חלקים, את הסעיף הזה. נתחיל. אומר מרן, כיצד הוא הונאת דברים? מה זה הונאת דברים? כל זה גמרות וברייתות, ברמרה וסכת במה מציאה. הדוגמה הראשונה של הונאת דברים, לא יאמר בכמה אתה רוצה ליתן חפץ זה, והוא אינו רוצה לקנותו. דוגמה נוספת, היו חמרים מבקשים לקנות תבואה, לא יאמר להם לכו אצל פלוני והוא יודע שאין לו למכור. זאת אומרת, אדם נכנס לחנות, לא תגיד לי כמה עולה המכונה הזאת? הוא לא אומר לו שהוא רוצה לעשות סקר שוק, והוא לא אומר לו שכרגע הוא מחכה לאשתו שלי בחנות השנייה ורוצה להפיק את השעימים של עצמו, אז הוא נכנס לשאול אותה על מחירים של כל מיני דברים, סתם כל מתעניין, הוא לא אומר לו כלום. המוכר מה חושב? הנה, סוף סוף יש לי קצת קלנטורה, כל היום גירשתי פה זבובים, מגיע פה יהודי, יקנה פה את המכונה, אעשה קצת הכנסה משהו, נחסה את הדלק שבאתי לפה לפחות. ואחרי 20 דקות שהוא מסביר לו על הבדלים בין סוגי החברות, והיבוא הזה הוא יותר קשה ליבוא מסין, וזה יבוא יותר פשוט מטורקיה, וזה מכשיר יותר טוב, וזה פחות טוב וכו' וכו' וכו', תטריד אותו בשאלות ודרשות על כל ענייני המוצרים, ועשה אומר, טוב, יפה מאוד, תודה רבה. הוא אומר, מה תודה רבה? אתה לא קונה? לא, יש לי כבר. אז למה? אני רק צריך לבדוק. הוא אומר לו, מה דרך אני משומם? אני יועץ מחירות? באת למכור, אני מוכר לך, אבל אם אתה לא באת למכור, מה זה צריך להיות? יפה מאוד. אה? בסור דוריתא, כן. כיצד עולה הדברים שזה סור דוריתא שונה דברים? ברור. אם הוא מקדים ואומר לו, אז הוא יחליט. אם אתה מוכן להתנדב מעט הזמן שלך להסביר לי על המוצרים, אז בשמחה, למה לא? יפה. אתה אומר עד רבה, זה יכול להיות הייתה טובה. אתה אומר עד רבה ועד רבה. אבל יותר טוב, הנקודה הזאת שהוא פשוט, בלכתחילה, יגיד לו, אני לא בא לקנות. אני רוצה לעשות סקר שוק. או אני סתם מתעניין. יגיד לו את האמת. יגיד לו, המוכר, תראה, תהיה לי בריא, אתה רוצה סקר שוק? תבוא אליי בשעה אחת. אז השעה הריקה, אנשים הולכים למנחה, אף אחד לא נמצא, כולם הולכים לבית הילדים לבית ספר. אני נמצא פה לבד בחנות, לא אכפת לי, תבוא, אני יושב פה במזגן, אסביר לך מה שאתה רוצה. עכשיו זה לא הזמן. אז מילה הוא לא יכעס עליו, אה? הוא חייב לבוא, הוא חושב לפי החוק. כן. לא, הוא לא רק מסמן את המחיר, לא רק מסמן מחירים. קצת שהוא שואל אותו באיזה מוצר יותר טוב, המוצר הזה של החברה הזאת יותר טוב. אין לו באיזה מוצר שהוא רוצה, אין מחיר. זה לא חייב להגיד, אני רק שואל. שואל אותו כמה זה עולה. הדבר הזה, המוצר זה כמה הוא עולה. טוב, לא קונה, לא קונה, טוב, עולה. רוצה לקנות אותו. אז יש בעיה מאוד. הוא... לא, אם זה יראה לו המחיר, כן, אם לא, לא. אז יש מצב שהוא רוצה לקנות. בסדר. לא, לא, אתה אומר, שנייה, אם זה ימצא חן בעיניו המחיר. הוא יקנה? ודאי, בסדר, אז עוד פעם, מה אמר מרן? לא יאמר בכמה אתה רוצה ייתן חפץ זה, והוא אינו רוצה לקנות אותו, זאת אומרת, הוא בא על דעת לא לקנות. סתם בבל את המוח, מה אתה מפריע לי עכשיו? לא, יפה, שנייה. אתה נכנס פה לנקודה שקשורה לזה.
אה? ברור מה, כל עסקה, שאני יושב בידיים עם עסקי לעסקה. ברור שיוצא עסקה? ברור שלא. אם אני בא על דעת לקנות, אפילו אם לא תצא העסקה, מה אתה רוצה? איך זה השוק? ככה עובד השוק? כן, אם הוא אומר למראש, כמו שאמרנו. אבל אם הוא לא אומר למראש והוא רוצה על דעת לקנות, אפילו בסוף לא יצא העסקה לפועל, אין פשוט מונע דברים. כך צורת השוק. אנשים באים, מתמקחים, שואלים, מסתדרים ביניהם, עושים עסקה, לא מסתדרים ביניהם, לא, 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 נפרדים כמו חברים, הכל בסדר. יפה, אז זו הדוגמה הראשונה. הדוגמה השנייה, אם היה חברו בעל תשובה, לא יאמר לו, זכור מעשיך הראשונים. אם היה בן גרים, לא יאמר לו, זכור מעשי אבותיך. פה זה כבר סוג אחר של הונאה. הסוג הראשון של הונאה היה מה? בזבזת לי את הזמן, שירת לי את השכל וגם בסוף לא קנית. יותר קשה לצייר גר מאשר יהודי. נכון, זה מרן כתב לפני כן. מרן כתב בסעיף ב', צריך להיזהר ביותר בהונאת הגר בין מגופה בממנו לפי שהוזהר עליו בכמה מקומות. נכון. כי גרים הייתם בארץ מצרים, כמו שכתוב בפסוק. אבל כאן ההונאה הזאת יש לה בחינה מסוימת יותר חריפה, כי באותו רגע שהוא הוציא את המילים מהפה, זכור את המעשים של אבא שלך, באותו רגע אתה הכאבת לו. כשאתה בא לחנות ותתייעץ איתו, באותו רגע עדיין לא הכאבת לו, הוא עדיין מונה בעניינים, שאולי בא לקנות וכו', ואז הוא שם לב שהוא מסביר יותר טוב, שהוא מדבר עם בני אדם, אז הוא היה עשה תרגיל של להיות איש מכירות מוצלח יותר. אבל פה כלום לא, רק חטף מכה על הראש, הוריד לו מעלומה על הראש, אבא שלך ככה, תזכור מעשיך הראשונים ככה, זה הרבה יותר חמור. לכאורה. זה הדוגמה השנייה. הדוגמה השלישית, רחמנא ליצלן, אם היו איסורים באים עליו, לא יאמר לו כדרך שאמרו חבריו לאיוב, הלא יראתך כסלתך, זכור נא מיהו נקי עבד. זאת אומרת, הוא אומר, שמע, אין בחינם, כנראה שאתה, איזה תיקים יש עליך בשמיים, לך תדע מה אתה עושה שאנחנו לא יודעים, מה אתה מסתכל איפה שאנחנו לא שומעים, את לא רואים, מה אתה עושה ככה, איזה עסקאות אפלות אתה סוגר כשאף אחד לא יודע. ככה מאשימים אותו, מנקבים את ליבו, מצערים אותו, מקשרים, נעים המזכלים של בית דין של מעלה, מחליטים שעונש כזה מגיע על זה, ועונש כזה מגיע, מסתם אתה גם כן פגום בדבר הזה, וגם אתה לא שומר את הדבר הזה והזה, אז זה הונאה דברים. מי שמחה? מאיפה אתה יודע? אולי הוא צדיק והוא סובב בעוון אחרים בכלל? מי שמחה? איך אתה מעיז להגיד כזה דבר? אז זה גם כן בכלל הונאה דברים. הדוגמה הרביעית של הונאה דברים, אם נשאלה שאלה על דבר חוכמה, לא אומר למי שאינו יודע אותה חוכמה, מה תשיב בדבר זה? וכן כל כיוצא בדברים אלו. זאת אומרת, אדם אמר לחברו, לך תראה את זה, תשאל אותו על מזגנים. הוא תשאל אותו על מזגנים, למה לא עובד, למה לא מקרה, הוא תשאל אותו. הוא הולך אליו, הוא אומר לו, לא, לא יודע, לא מבין בזה. מה אתה אומר, זה נקרא עונת דברים או לא? פה אני לא בטוח שזה נקרא עונת דברים מצד הקטע של דבר חוכמה, כי לא כולם יש לנשם מזגנים. או הוא מבין בחשמל, או הוא מבין במזגנים, או הוא מבין באינסטילציה, כל אחד מה שהוא מבין. אז אולי תקשרו לאיזה דוגמה, זו דוגמה הראשונה שהוא הולך למוכר ומטריד אותו, אולי. אני חושב שיותר פה דבר חוכמה, זה יהיה שמרים על האינטליגנציה של הבן אדם. זאת אומרת, שמע, אם אני אעשה כך וכך, מה נראה לך? והבן אדם הזה, אתה רואה שהוא מה שנקרא ירוק, הוא לא מבין עניין. גרעת לו להתבייש. אתה רואה שזו שאלה שצריכה קצת חוכמה, תשלח אותו למנה שיש אותה, את הכלים המתאימים לכך. למה תשלח אותו לבן אדם שהוא לא יודע כל כך, את השאלה בקושי הוא מבין, איך הוא יענה תשובה. אתה גם לא רק להתבייש, לא עזרת לו בכלום. כיוון שכן זה נקרא הונאת דברים. הדברים האלה הם חמורים ביותר, כמו שאמרנו, זה חמור יותר מהונאת ממון, וזה נפקא מינה לשים לב, דווקא בימי התשובה, לפשפש, לראות, לשים לב, שלא לצייר יהודי. כתוב לגבי מצורע שמביא שתי ציפורים. לכפרתו, לטהרתו של המצורע, מביא שתי ציפורים. שואל הזוהר הקדוש, למה שתי ציפורים? בפסוק כתוב אחד משלח ואחד שוחט. מה העניין של שתי ציפורים? אז ראיתי מבארים, הציפור ששוחט זה אותו ציפור כנגד, הרי ציפורים, למה מביא ציפורים? שהן מצייצות. אז רמז על מה שמספר כל הזמן דיבורים, שרמז עליו שלא יציית יותר מדי. אבל זה מוגבל. לגבי הלשון הרע, תשחט. אבל יש גם ציפור אחרת ששולחים אותה על פני השדה. זאת אומרת, להגיד דברים רעים, דברים מצערים, את זה תשחט.
אבל להגיד דברים טובים, מילה טובה ליהודי, איזה עידוד, איזה פרגון, איזה הרגשה טובה לעשות לבן אדם, וזה תרבה, בפרט בבית, בפרט אצל האנשים הקרובים אליך. ידוע שהמפעלים המוצלחים ביותר, זה אלה שידעו לפרגן לעובדים שלהם. זאת אומרת, אלה שנתנו בונוסים כספיים, פחות ראו תפוקה טובה יותר בעבודה, מאלה שידעו לתת את הקומפלימנטים הנכונים לעובדים, לרומם אותם בהרגשה טובה, שזה גרם הרבה יותר תפוקה. אז נמצא אם כן שכמה זה החמור יש להונאה וצריך להחמיר בזה מאוד. אבל ישנם אנשים שאנחנו לא מחויבים עליהם בהונאת דברים. מי הם האנשים האלה? אומר הרב הרמה בסעיף א', ויש אומרים, דאין מצווין על הונאת דברים אלא ליראי השם. זאת אומרת, אדם שהוא לא ירא שמיים, לדעת הרמה, אין עליו איסור של הונאת דברים. אם גרמת לו איזשהו צער בדבריי, אין בזה איזה איסור של הונאת דברים. אבל צריך להיזהר שלא יהיה בעיה אחרת. שלא יהיה בעיה של חילול השם, שזה הרבה יותר חמור. למה? הוא אומר, תראה, ככה זה שומר תורה ומצוות, ככה הוא מדבר, ככה הוא מצער אותי, אז ודאי שזה הרבה הרבה יותר חמור. חילול השם זה הבסיס שלנו. באנו לפה לעולם הזה בשביל להרבות כבוד השם יתברך. אם באנו ואנחנו גורמים פה ליהודי איזשהו צער, ונגיד שמותר לצער אותו מאיזו סיבה שהוא לא ירא שמיים, כמו שכתוב ברמה, אבל מצד שני גרמתי פה לחילול השם, אז זה הפך תכלית האדם, תכלית היהודי, להרבות כבודו יתברך בעולם, שזה ודאי חמור ביותר. אז זה האחד, כמו הדוגמה הראשונה, זה מי שלא ירא השם. דוגמה שנייה מביא הרמה בשם הנימוקי יוסף. מי שמענה את עצמו, מותר להונות אותו. פלא פלאות. או, מה זה? אז בדבר הזה, בביאור דברי המדרש שהוא בא בנימוקי יוסף, בדבר הזה נחלקו המפרשים מה הכוונה. אז אני אביא את הדברים שהביא פה אסמה כאן על המקום. אז פשט אחד ראשון שהביא אסמה, אם מישהו מענה אותך, אומר לך, מה אבא שלך, אתה יכול להגיד לו בחזרה, מה סבא שלך. זאת אומרת, הוא מענה אותך, אתה יכול להחזיר לו בחזרה. שמעתי מפרשים, דרצה לומר, אם אחד מענה אותך גם כן, אתה מותר לעונהו. זה ככה יש מפרשים. אבל אומר אסמה על המקום, ולא נראה לי, כי זה לא הפשט, הוא אומר, זה לא הפשט, בלשון של, המדרש, זה לא מסתדר. לכן נראה לו, שמה הכוונה מי שמענה את עצמו, אלא, נראה לי, זה רצה לומר, שמזלזל בכבוד עצמו ונפשו, על כזה לא הזהירה התורה, וגם אחרים מותרים לעונה ולזלזל בכבודו. מה שנקרא, פתגם הידוע, קבל את עצמך, יכבדו אותך. לא תכבל את עצמך, לא יכבדו אותך. ולכאורה נראה, מה הסיבה, מה הסברה? דעתם הוא משום דאיש כזה אינו ירא שמיים. למה? ידוע שהלל הזקן הלך לבית המרחץ, שאלו אותו תלמידיו, לאן רבנו הולך? אמר להם הלל, לכבוד קוני. אמרו לו, רב, אנחנו מראים אותך עם השקית של המקווה, מה שהיה פה כבוד קוני? אומר, תחשבו שיש פה עכשיו דמות של המלך. יש בארצות שיש מלך דיקטטור, אז יש דמות, דיוקנו של המלך נמצא בכיכרות העיר. כן? תחשוב שמישהו בא, רואה את הדמות מתונפת בלכלוך, בבוץ וכו', בא בן אדם, מקרצף, מנקה, מייפה את זה. את מי הוא ייפה? את מי הוא ניקה? למי הוא עשה כבוד? לחתיכת אבן הזאת? למי הוא עשה? למלך! אנחנו, שאנחנו צלם אלוקים ממעל, כאשר אנחנו נראים כמו שצריך, נקיים מסודרים, זה כבוד השם יתברך. בפרט אם אתה יהודי שומר תורה ומצוות, ואתה נראה מסודר, אתה עושה בזה קידוש שם שמיים. אז אדם שמזלזל בכבוד עצמו, אין לו מה שנקרא את הבסיס של צלם אלוקים, את הכבוד העצמי לצלם אלוקים שבו, אז אין לו יראת שמיים. כן? יפה, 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 יפה מאוד, יפה מאוד, מצוין. עוד אומר עצמה, נראה את הכוונת המדרש הוא כפשוטו. כיוון שאין דרך בני אדם להונות אדם את עצמו, משום הכי אינו נקרא עמיתך, שאינו מכלל בני היישוב והדרך ארץ. זאת אומרת, עמיתך יש בסיס של עמיתך. עמיתך דברה דורשת, עם שאיתך בתורה או במצוות. הבסיס של זה, שיהיה מן היישוב ומן הדרך ארץ. איפה מצאנו את זה? בהלכות עדות, סימן למדלת וחושב משפט, שם מצאנו שיש כל מיני סוגים של פסולים בעדות. הפסולים בסימן למדגימל שם, ענייני קורבה.
אחיו, אביו, בנו, חמיו, חיוצא בזה, כל קורבה שהיא, ראשון בראשון, ראשון בשני, פסול לעדות. זה סימן למד ג'. סימן למד ד' עוסק בפסולים מחמת עבירה. זאת אומרת, אדם שמחלל שבת, פסול לעדות. אדם שיודע שאסור לגלח בתר וגלח בתר, פסול לעדות. וכן על זה הדרך. כל אדם שעובר על אחד מצוות התורה במזיד, נקרא עבריין. וכמה שנקרא עבריין, דינו שהוא פסול לעדות. אדם שמרים יד על חברו, אסמה שם על המקום כותב, שהוא פסול לעדות גם כן. למה? רשע, למה תקר עיך? מה היה שם? הרים יד על חברו. מרים יד על חברו, נקרא רשע, פסול לעדות. סופר האדמור מגור פעם, היה שמה שלו, היה עומס בקבלת קהל, ואז שמה שמה, כבר ראה שיותר די לוחצים שמה, והיה איזה אחד תרדן, ניסה להיכנס לרב. הוא הוביל לו איזו סתירה אחת, הוא יוצא החוצה, מה אתה דוחף ולוחץ כל הזמן? הוא יצא החוצה, סגר. טוב, הגיע הזמן מנחה, האדמור סופר שמה, שיהיה עשרה, אומר לשמש, צריך עשירי. אומר לו השמש, יש פה עשר הרב. אומר לו, לא, לא, תביא, תביא שיהיה עשירי. ואז אומר לו הרב, הנה, הוא ובן שמעון לוי יהודה יששכר זבולון, הוא רואה שהרב סופר איתו ביחד ומדלג עליו בעצמו. אז השמש מתפלא, ככה הוא מסתכל על הרב, כי הבנתי שאני לא ברשימה, אבל למה? אז הוא אמר לו, רים על חברו, נקרא רשע, איך אני צריך אותך למניין? לא רצה לצרף אותו למניין, רק כדי כך. מה הוא בא להעביר לו מסר? שהעניין הזה של הרמת יד, גם אם זה לכבוד האדמור, זה לא מתיר להרים יד על יהודי. אתה יכול לבקש ממנו יפה, אתה יכול לדרוש ממנו בתוקף לפי העניין, אבל להרים יד זה צריך סמכות של בית דין כדי להקות יהודי לצרכים מסוימים לפי העניין, לפי ראות עיני הדיין. אבל ככה, סתם בן אדם ירים יד על חברו, מה פתאום נקרא רשע? ולכן לא רצה לצרף אותו למניין. להלכה ודאי שמצטרף למניין, אבל עדות, כותב עצמה בסימן למד דלת, פסול. ושם בסימן יוזיין יותחת, שם מבואר את העניין של פסולים של חבר'ה, של אנשים כאלה שהם לא מן היישוב, לא הולכים לעבוד, או כאלה שהולכים בשוק בלי בגדים. אדם כזה הוא לא מן היישוב, אפילו שהוא לא עשה שום עבירה, אבל רק הוא הולך בלי בגדים ברחוב, הוא מרגיש חופשי בו, שמה, חם לי, לא מתאים לי, כבד עליי וכולי, כל מיני דיבורים כאלה, והוא מתנהג בצורה שמזלזלת בכבוד, בכבוד העצמי שלו. האיש הזה אפילו הוא שומר שבת בדקדוק, מקיים מצוות כהלכה, קובע עיתים לתורה, פסול לעדות. כן, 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 פסול לעדות, לא נורמלי, אתה אומר שלא נורמלי, זה לא מן היישוב, כן, לא מן היישוב בדרך ארץ. זה מה שאומר עצמה גם כן כאן, כיוון שהבן אדם הזה, אה? גופייה, לא יודע אם זה נקרא ארום, אבל זה גם לא יפה, אבל לא יודע אם פסול לעדות. טוב, צריך לעין שם לדקדק את לשונות השולחן ערוך שם. אז בכל אופן, מה רואים? מה הנקודה שרואים? שהאדם שהוא לא מן היישוב, האדם הזה הוא לא בכלל עמיתך. אז זה גם לעניין עדות וגם לעניין הונאת דברים. אפשר להונות אותו, אפשר לצייר אותו. למה? אתה לא חש לכבוד עצמך, למה שאחרים יחושו לכבודך? לכן, צריך להקפיד מאוד האדם על כבוד עצמו, ממילא גם ישים לב על כבוד חברו. אדם שאין לו כבוד עצמי, אז גם לא יודע לכבד את האחרים. למה? אין לו את המושגים האלה בכלל. יפה מאוד. עוד אומר מרן בעניין הזה של הונאת דברים, ייזהר שלא לכנות שם רע לחברו, אף על פי שהוא רגיל באותו כינוי. עם כוונתו לביישו, אסור. זאת אומרת, קוראים לו בעבודה איזה שם כינוי, שם גנאי, שכולם כל ככה קוראים לו. עכשיו הוא מתעצבן עליו, הוא אומר, תשמע, מגיע לו השם הזה, זה שם שמתאים לו. ואז הוא קורא לו ככה עם כל החשק, להלביש עליו את השם הזה, את הכינוי הזה, שמכנו אותו ככה, כמו שכינו אותו. אבל מי שרגילים ככה לכנות אותו, כיוון שהוא עושה את זה בשביל לב אישו, הדבר אסור. זאת אומרת, שזה נוגע בעניין של איסור דאורייתא של הונאת דברים. עכשיו, בתוך זה, יש פה עכשיו מחלקה נוספת, כמו שכבר הזכיר פה, עניין של גניבת דעת. זאת אומרת, בן אדם חושב שמכבדים אותו, שלמעשה לא חשבו על זה בכלל. אם אני גרמתי בפעולות שלי את המחשב, שהוא יגרוש, לגרום לו לחשוב ככה, זה נקרא שאני גנבתי את דעתו. מה הדוגמה? אומר מרן השולחן ערוך. אסור לרמות בני אדם במקח וממכר, או לגנוב דעתם. כגון, אם יש שמום במקחו,
צריך להודיעו ללוקח, אף אם הוא גוי, לא ימכור לו בשר נבלה בחזקת שחוטה. ואף לגנוב דעת הבריות בדברים שמראה שעושה בשבילו ואינו עושה, אסור. כיצד? לא יסרהב בחברו שיסעוד עמו, והוא יודע שאינו סועד, פתח שולחן, פתאום הגיע החבר שלו, בוא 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 תשב איתי, הוא יודע שהוא בכלל סובל מכולסטרול, לחץ דם ועוד שאר ירקות, הוא לא ישב לאכול, או שהוא יודע שעכשיו גמר לאכול. אבל הוא רוצה להראות כמה שהוא נדיב, וכמה שהוא נחמד, הוא אומר, בוא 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 תאכל איתי, בוא תאכל איתי. תכף, אתה נוגע בנקודה של עצמה, אני מבין, אני מבין מה אתה רוצה לומר. אתה לא תגיב, אתה סתובות, אתה נפגש, אתה נפגש. יפה, אז יפה. יפה. אז הוא אומר את ההערה של משיח, הוא התכוון לומר. אז אומר אסמה על המקום, אבל לדבר לו פעם אחת או שתיים, בו ויכול עם מי מותר. פה בדיוק, שהדרך ארץ כן. למה אומר אסמה? כי עד רבה, אם לא ידבר עם מוקד, יתבזה חברו. שההורים שנכנס ויוצא, ואין לו חבדו לומר לו בו ויכול עם מי, אמרו מפני שהוא מפני שפלותו. כי אין הכל יודעים שנמנע לומר כמי שיודע שאינו סועד. זאת אומרת, האדם הזה לא חיבר אותו, ואז הוא יודע שהאדם הזה הוא לא בעניין, או שהוא עכשיו גמר לאכול וכאן יצא בזה. אבל אנשים נכנסים פה, רואים שהוא יושב בצד ומדבר איתי, ואני אוכל ומשיך אותו בצד מה הוא בעונש. הוא לא יודע, אנשים לא יודעים את זה. אבל בשביל הכבוד שלו, אדרבה, בשביל לכבד אותו, אני אומר לו, אולי תאכל משהו, תתכבד, ואז הוא מסרב, ומבינים שהוא לא רוצה. בזה הוא לא נראה כמנודה או כאחד שאני לא רוצה לכבד אותו לאכול איתי. אבל לסרהב בו, להראות לו כל כך חם אני משתוקק שיוכל איתי וכו'. ובתוך הלב אני יודע לא מיני ולא מקצתה, למה הוא בכלל לא בעניין. אני סתם פה עושה הצגה, זה נקרא גניבת דעת. ולא ירבה לו בתקרובת והוא יודע שאינו מקבל. ולא יפתח חביות הפתוחות לחנווני, וזה סובר שפתחם בשבילו. כן, הוא הגיע בדיוק על הבוקר, נזדמן לו להגיע למרכז מסחרי, בדיוק כשהוא פותח את החנות, פותח את כל האריזות של הפיצוחים, פתח את האריזות של המוצרים. אומר, בוא, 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 בשבילך אני פותח, בוא, חמוד, בוא. פותח. זה גניבת דעת. אלא צריך להודיעו שלא פתחם בשבילו. הוא רואה אותו ככה כל כך תורח ורץ מאריזה לאריזה, מקופסה לקופסה, מוציא את כל התכולה החוצה, עושה לו יריד שלם. לא, לא, מכילה, זה לא סתם שזה בשבילך. לא תיפגע, לא זה, פשוט זה היה חנות, כי צריך לפתוח את החנות שיבואו אנשים לקנות. שלא יחשוב אותו אחד שעושה בשבילו. אבל, ואם הוא דבר דיבה אלה לעסוקי הדעת שאינו עושה בשבילו, הוא מטעה עצמו שסובר שעושה בשבילו לכבודו, כגון, שפגע בחברו בדרך. וסבור זה שיצא לקראתו לכבדו, אין צריך להודיעו. כן, הוא יצא בדיוק מהבית, ובדיוק הוא עולה מהחניה, הוא מגיע אליו. הוא חושב שמה? יצא לקראתו לכבדו, כמעט מטופים במכונות. כן? הוא לא צריך להגיד לו יצא בשבילך. למה? למה תחשוב שאני יוצא לכבודך? מי עושה כזה דבר? אלא מה? אתה יכול לחשוב לבד שמה שאני יוצאתי החוצה, כי בדיוק הייתי צריך לצאת את השכנים או משהו, ולכן יצאתי, לא בגלל שיצאתי לכבד אותך. אם אתה כל כך, מה שנקרא, חושב מחשבות גבוהות, זה לא באשמתי. כמו אותו אחד שהלכה לכם ספר תורה וחשב שכולם קמים לכבודו. כן? זה מהאדם שמטעה את עצמו. כולם קמו לכבוד, הספר תורה, צריך להגיד לו, שמע, לא קל בשבילך, קמו שיש ספר תורה, צריך להודיע לו. זה דבר פשוט, אלא מה, הוא כל כך עולה כבוד, או שהוא מדמיין, הוא חושב שקיים לכבודו, אז אנחנו לא צריכים לעזור לו בעניין הזה, לאט לאט הוא יבין שקמו בשביל ספר תורה ולא בשבילו. אותו דבר גם בעניין הזה, כל דבר שהוא לא אמור לחשוב את זה מעצמו, שזה קשור אליו, והוא מקשר את זה לעצמו, לא צריך להודיעו. יש לנו עוד זמן? עוד 3 דקות. עוד הלכה אחת. מה כן. כן. אז שוב פעם, אם זה דבר שעבל אלה עסוקי הדעת, זאת אומרת, הוא יכול לחשוב, ירושלים זה עיר מרכזית, יש פה כל מיני דברים שצריך לסדר בבית בירושלים. למה שיחשוב שבאתי, אם אני אמטעה אותו ואומר לו, תשמע, במיוחד בשבילך באתי, גנבתי דעתו. אבל הוא לא אומר לו כלום, הוא בעצמו חושב. ירושלים זה לא איזה עיר נידחת, זה ברוך השם מקום מרכזי, יש הרבה דברים. מסתם היה לי סידורים, וברוך השם, זכרתי גם לבוא לשמח אותך. זה לא בכריח, זה כמו הדוגמה שאמר מרן, שדבר שאהבה לי לעסוק לדעתי, אני לא חייב להודיעו. עוד דוגמה אחת, לעניין... אה? ביקור חולים. נו. שני חולים, אתה בא לאחד מרכזי, ואתה עולה לאחד מרכזי. והוא יודע שהאותו אחד נמצא שם? נו. לא, רק אם
אז אם לא עבר אלי לעסוק לדעתי, יש להסתפק, טוב? עוד הלכה אחת, אדם מוכר רכב, והרכב סוברו 88, והכל שם עושה רעש חוץ מהצופר, כן? מכירים את זה? כן, ואז הרכב עתיק מאוד, אבל כדי למכור אותו, הוא חייב לעשות קצת קוסמטיקה לאוטו. הלך, צבע את האוטו, החליף ריפוד והכל, זה נראה עכשיו רכב 99, במקום 88. אז ככה, אם זה דבר שיגרום שינוי במראה, הרי הדגם של הרכב בזמננו, הדגמים הם ידועים. אי אפשר להפוך בסוברו 88 שזה יראה כמו טויוטה 2023, כן? זה לא יכול להיות. אז מלא גם שיצבע אותו עד מחר בלילה, בסדר. אבל אם זה רכב שהוא בשנתון סביר, והוא עושה לו הרגשה שזה רכב שהוא ממש כמו שיצא מהחברה. יפה. אומר השולחן ערוך, אין מפרקסים, לא אדם ולא בהמה ולא כלים, כגון לצבוע זקן עבד העומד למכור כדי שיראה בחור, ולהשקות הבהמה מי סובין שמנפחים וזוקפים שערותיה כדי שתראה שמנה, וכן אין מקרדים ולא מקרצפים אותה כדי לזקוף שערותיה, ולצבוע כלים ישנים כדי שיראו כחדשים, ואין הופכים בקרביים כדי שיראו שמנים ורוחבים, ואין שורין הבשר במים כדי שיראה לבן ושמן. כל הדברים הללו שאני רוצה לעשות אשליית דמה של מקח משובח, כשלמעשה המקח הוא דבר באיכות ירודה, ואני עושה לו רק עניינים חיצוניים כדי להיראות שזה משהו משובח, משהו איכותי, משהו ברמה גבוהה, כשלמעשה זה שום דבר לא, זה גניבת דעת. והדבר אסור, כן? לא, העגבניות היפות הן הרבה יפות. הוא לא צבע את העגבניות, זה עגבניות יפות באמת. שיפתח ויראה, הוא יכול להסתכל, ירים ולהסתכל. הוא יכול לבחור, לא בא להגיד לך מי לבחור. פה הוא מצייר לו את העבד כאילו זה עבד בן 18, כשלמעשה הוא בן 81. זה, אתה עובד על הבן אדם. זה ממש, זה נקרא גניבת דעת, זה הדבר הזה עשו. אז כן, כן כל כך יוצא בזה. מה לומדים את כל ההלכות הללו? מצד אחד אנחנו צריכים להיות אמיתיים וישרים. מצד שני, גם, איך אמר מישהו, בחסות הדוגרי לא הורגים אנשים. גם צריך להיות ישרים. לא ניסה את אחיך בלבביך להגיד מה שיש בלבך, אבל השאלה איך אומרים את הדברים. תגיד את הדברים בשפה ברורה ובנעימה, ואז כולם כאחד מקבלים עליהם עוד מחות שמיים. יעזור השם שנזכה לכתיבה וחתימה טובה, שנה טובה ומבורכת וכל טוב. ביחד המלך השיעה אומר. Yeah.